מחתה מוצצי? כשהיינו ילדים לכל השכונה היה מוצץ אחד. מה יש לך? מה? מיטת מעבר? מה זה? זה המיטה הזאת שהתינוק עובר ממנה למיטה של ההורים. אוניברסיטה? אוניברסיטה? מקבלים גם תואר? יש גם שיעורי בית בפנים? סבבה. יאללה, בוא הלאה. לגו? ואז אין אתכם ללכת עם נעליים משוריינות בבית? דרכת פעם על לגו? את יודעת מה זה? מי המציא את זה? מה עם מכונית? תעצוע? לבן שלי? פתאום שבוע הבא אני קונה לו מרצדס. מה מרצדס? בן כמה הילד? אין ילד. אבל אני אומר, אם אני אתכונן, אז אולי זה יקרה. אחד מתוך שבעה זוגות מתמודדים עם בעיות פוריות. מכון דורות מעניק להם את כל המעטפת שהם צריכים. סיוע כלכלי, ליווי רגשי, ייעוץ רפואי והלכתי. פיתחו את הלב, העניקו להם את התקווה. בזכותכם. מישהו יקרא להם אבא ואמא.